אם אתם קופצים זה יש לכם עוד ספיד. תקפצו, יש לכם עוד ספיד. תקפצו! אוי! אתם יכולים לקפוץ? תקפצו, זה יותר מהר. תקפצו! לא, זה עכשיו לא צריך לקפוץ. תקפצו כבר! כמה אנחנו צריכים ללכת? תקפצו, זה יותר מהר. אני טובה בזה. אני לא אשרוד את זה. למה זה ככה? נקרא לזה כישלון באקסבוקס. יש 80, אני ניצחתי. מה נשמע? עכשיו זה קייקים? כן. וואי, זה קשה ממש. זה את לא יודעת מה זה קשה, אני לא הצלחתי.